ישראל היא מדינה מושלמת, ויש בה מלא דברים יפים, אבל מה שבולט ביותר זה שהישראלים מקבלים את כל הקהילות, הערבים, הצרפתים, הרוסים, האתיופים, ואפילו הדתיים. ועוד משהו יפה זה שהאופנה והמוזיקה בישראל משתפרת כל שנה, ולכן יש לנו מלא דוגמאות שמראים איך הישראלים מקבלים את כל הקהילות בישראל. ברוכים הבאים, שיהיה לך יום טוב בבית ספר. קורה. טוב, בסדר. אפשר לפתות את המעבודקה שלך? כן, כן. תודה. יופי, תודה. זה נדבר. יש לי חלום, אני חושב שאני יכול להיות אנשים צורך מישראל ולהגיע ל-NBA. אני חושב שאני מספיק טוב ואף אחד לא יכול לעצור אותי. תגיד ניב, אתה בא לשבת חתן השבוע? סליחה, אני לא יכול להביא שבת. אתה יכול לבוא לישון בבית שלי, תשאל אצלי ונלך ברגל ביום שבת בבוקר. בסדר איתך? כן. טוב, זה יופי. איזה מוזיקה טובה יש בישראל, בוא'נה, איתי לוי, איזה בלגן. איזה מוזיקה טובה. Hashtag no big guy. איזה תלבושת יפה יש לך. איזה חתיך. תודה. הבדידים שלהם, מה שאוהב אותם. כן, גם אני. תראה את הלייב שלי, היה לי ממש דמות. כן, עכשיו האופנה בישראל, חבל על הזמן האופנה בישראל. עוד מעט יופי. בוא'נה, איזה אוכל יש כאן. כן. יש כאן בגטים וקרפון, כל אוכל צרפתי, איזה יופי. נכון, ממש טעים.